גילינו שהרבה אנשים נאלצו לצמצם במזון, לבחור בעצם בין מזון לביטוח רפואי. יש במדינת ישראל כ2.5 מיליון עניים. נשים שפשוט נעזרות בגופן והולכות עם גברים רק שיקבלו קצת כסף להאכיל את הילדים. הפחד שהבית שלך יהרס, הוא גם יוצר עוני. אחריות זה מושג חמקמק. לכישלונות אין אחראים, רק להצלחות יש אחראים. האחריות לפתרון ולהתמודדות עם נושא העוני ואי הביטחון התזונתי הוא של ממשלת ישראל, מכיוון שרק לממשלה יש את המשאבים המתאימים להתמודד עם הבעיה הזאת, והיא גם יכולה לעשות את זה, לא רק היא באמת תשנה את סדר העדיפויות הלאומי. כיוון שהממשלה לא פועלת מספיק מהר או בכלל רוצה לפעול, אנחנו בעצם צריכים את מי שאחראי על הממשלה, שיפעל, וזאת הכנסת. אנחנו לא יכולים להשאיר את האחריות לסביבה שלנו למקבלי ההחלטות, מכיוון שמקבלי ההחלטות לא חושבים עלינו ולא חושבים גם על הדורות הבאים. הם חושבים על הקדנציה שלהם. זה שיש 2.5 מיליון אנשים עניים בישראל, ומתוכם למעלה ממיליון ילדים עניים, לא אנחנו גרמנו לכך באופן אישי, אבל אנחנו באופן אישי אחראים לתקן את המצב הזה. האחריות לתקן היא שלנו, להכריח למעשה את הממשלה, לדאוג לכך שלא יהיו עניים בחברה הישראלית. כמו שאנחנו עושים מלחמות בשם כולנו, אנחנו גם מייצרים מדיניות בשם כולנו. אז כל עוד אתה לא עושה כלום, אתה מצטרף ומסכימה ממדיניות. אז בכדי לומר אני נגד, ובכדי להגן על האנשים שהמדיניות הזאת נגדם נעשית כי אתה יהודי, בשם היהדות שלך, אתה חייב לעשות נגד. זה אחריות גם עליכם, על כולנו.